נספר קצת על הבבא סאלי. שתי דברים. דבר אחד שסיפרתי זה אתמול ברב מלכה פה בלוס אנג'לס, דרשתי, סיפרתי את זה. ודרך אגב, משהו מעניין, יהיה לך משהו מעניין. הבבא סאלי היה כזה צדיק שכולם, הוא נתן את הרגשה לכולם שהוא חבר שלהם. וכל אחד מרגיש שהוא היה בש"ס, מרגישים שהוא בש"ס. באגודת ישראל מרגישים שהוא באגודת ישראל. בלובביץ' מרגישים שהוא בלובביץ'. בסטמר מרגישים שהוא בסטמר. באמת משהו מעניין, יש ממנו חתימה ללכת לגימל, כן? אבל יש ממנו מכתב, לא רק חתימה, מכתב, שהוא אוסר שם להשתתף בבחירות בכלל. הוא אומר, אני בדעה של העדה החרדית וסטנו, ואני לא, דעתי לא לבחור בבחירות, כאילו הוא אומר, זה מדינה חילונית וזה, ואנחנו לא קשורים לזה. אנחנו גרים פה בארץ ישראל, אבל לא קשורים, ארץ ישראל זה משהו אחר, ומדינת ישראל זה משהו אחר. ככה בפירוש אמר, יש מכתב, ושמעתי ממישהו שדיבר עם רבי דוד יהודיוף, חתנה דבי נשיאה. אתה שמעת עליו? אני לא יודע אם הוא חי עדיין, אבל רבי דוד יהודיוף היה החתן שלו, ושמעתי ממישהו שהוא דיבר איתו פעם על זה שהבבא סאלי הורה לבחור באגודה ג'. הוא אומר זה שקר וכזב, הוציאו ממנו חתימה בערוב ימיו. הוא אומר הוא היה עדה חרדית, הוא היה נגד בחירות, הוא היה נגד כל המדינה בכלל. ואז הוא סיפר לו שנכון החזיק מהרבי מלובביץ', אבל החזיק מאוד מאוד מהרבי מסטמר, ושקיבל את הספר ויואל משה, שזה נגד המדינה והכל. הוא עבר על זה ועשה אחרי זה סעודה, סיום הספר מרוב שמחה שהוא זכה לעבור לספר הזה.